אלול, עשרת ימי תשובה, תהליך שלם של 40 יום. אנחנו משתדלים מדי שנה לקרוא מקום מסוים, כן, לובביץ', לובביץ' של, כשעדיין היה בלובביץ', כן, מרשימות אריאץ, שמתאר, כן, אריאץ מתאר את האבוידה החסידית, זה מתחיל עוד מאב ושבת מברכים. האמת, הרשימה הזאת מאוד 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 מזכירה את בעלי המוסר, קודש אלול, ישרוי סלנטר, דגים שבים רועדים. כן, אנחנו רגילים לומר שיש אלול של המוסר ויש אלול יותר חסידי, או תקראו לזה ארץ ישראלי. טוב, האלול החסידי שפה, כמו שמתאר אריאץ, תגידו, טוב, אולי זה בחוץ לארץ, זה לובביץ' גורם, אם זה, אילו זה היה בארץ, טוב. חב"ד גם בארץ. לא שחב"ד גם בארץ, הם בעצם סוג של לובביץ' ו-770. טוב, בסדר. רבי יוסף יצחק שניאורסון, האדמו"ר הקודם, האדמו"ר השישי לבית חב"ד. כן, כל יוסף יצחק, כשאתה פוגש חב"דניק, זה על שמו. כמו שהיום יש מנחם מנדל, אבל לא רק, כן, שלום בר וכו'. אני אומר, הרשימה הזאת, עכשיו, היה בחב"ד גם מושג של משכילים ועובדים. כן, משכילים זה יותר בלימוד, בשכל, ועובדים זה האבוידה. כן, היה בזה תורות שלמות. מה שמודגש פה מאוד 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 מודגש, הצד של האבוידה, זה מאוד בולט, שוב, ברשימות האלה של אריאץ. אני לא קראת את הדברים בפנים, באמת, ככה להיכנס לאווירה, אווירה של עולים במעלה ההר, המחשבות נעשות יותר רציניות, יותר עמוקות ופנימיות, כן, אדם יותר מתרכז, זה גם האבוידה, כן, יותר ויותר חסידים מתקפצים, יותר ויותר שעות תופסים בבית כנסת, כן, מובא פה מושג של חדר שני, כן, מובא שבחב"ד יש בית כנסת עצמו, כן, ויש גם חדר שני שהוא באמת למעריכים. ובאלול, וככל שמתקרב ראש השנה, ימי הדין, הימים הנוראים, אז יותר ויותר החדר השני מתמלא, ואווירה של תפילה, בקשה, רצינות, מחשבות, שקועים במחשבות, תיקון, תשובה, קרבה, דבקות, תשובה על כל המשתמע מתשובה, כן, הרמב״ם, בסדר, לא יודע אם הזכרנו, כן, עזיבה, קבלה, חרטה. אני לא אקרא את הדברים בפנים, אני אומר, אבל זה מכניס, בהחלט מכניס, מכניס לתוך אווירה שכזאת. אני רק אציין את הנקודות, הנקודות שבתוך הרשימה הזאת, זה א', זה לא מופנה רק ליחידי סגולה, זה מופנה לאוילם, הציבור הכללי, לא רק יחידים ויחידי יחידים, אלא כולם, תראו, אם תרצו, כולם מתבשמים באווירה, אז יש את הרבה, ויש את האויבדים האויבדים, כן, הגרעין של האויבדים, וזה משפיע, זה מקרין. כן, מהיחידי סגולה זה מקרין על הכלל, אבל זה מקרין. כאילו, כולם, לפחות באלול, או ככל שמתקדם אלול, לפני ראש השנה, כולם נעשים אויבדים ברמח ושסה. זה, אני אומר, זה תיאור שהוא פלא פלואים. אני אומר, איך ש...
הדברים לפחות כמו שמתוארים פה, לא, לא יודע, יבוא מישהו ואיתן, בסדר, הרב יסתכל במשקפיים שלו. טוב, אני לא, אני אומר, הרב כותב מה שהוא רואה, כאילו, הוא מתאר מציאות, משהו, מה שנראה לעין, לעין כל בשר, לא רק בעיני הרב, טוב. אני אומר, ממילא, אני אומר, הנקודה מאוד מאוד מרכזית של הקהילתיות, של הביחד, אני אומר, אין עבודת הפרט. זה עבודה של כלל. אדרבה, כדי להגיע לעבודת הפרט, זה מתוך הכלל. כן, מאוד מאוד בולט פה מה? מה הכוונה עבודה של כלל? אלו זה עבודה של כלל? פה, בלובביץ'. זה, מה זאת אומרת, עוסקים בעבודת הכלל? זה, זו המציאות. תראו, שמעתי פעם שם רבי יעקב אריאל, על ליטאים וחסידים, שיש יתרון מובנה בהוויה החסידית, זה שהעניין הקהילה, החסידות, החצר, כמו שרואים פה, כן, כמו שממש, זה ממש בהמחשה יתרה ברשימות האלה של הריאץ. ואין ספק, אין ספק שהקהילתיות משפיעה ומקרינה, כמו שאמרנו. כן, מה שנכון לחשוב, לאמץ, תראו, לאמץ, אני אומר לאמץ, זה לא העתק הדבק, זה לא עובד. דון מינה ואוקי באטרה. כן, הרב יצחק עמל קשות להגדיר קהילה, קהילת הישיבה, כולל בוגרי הישיבה, כקהילה, בפרט בפרט בימים הנוראים, כן, זה... לפי מה שאנחנו רואים עכשיו... תראו, האמת שבעולמה של ישיבה, זאת אומרת, מה שמדברים על קהילה לכאורה זה נוגע יותר לבעלי בתים. לישיבה, אז יש את הישיבה, מה הקהילה? הישיבה, הישיבה בעצמותה, הישיבה, מה צריך יותר מאשר ישיבה? וזה נכון. טוב, אבל יש פה מחשבה גם על, בסדר. מה הלאה? זאת אומרת, לא רק ישיבה, אלא גם קהילה של הישיבה. ועוד מה שהזכרנו, כן, עוד דבר שהזכרנו זה מאוד מאוד בולט האלול של המוסר פה, בסדר? אם תשבו את הרשימה, תשבו את זה ל... דברים של רבי ישראל סלנטר או קודש אלול, מאוד דומה. ויש פה עלייה, עלייה הדרגתית. יש פה... טוב, מטבע הדברים, בכוונת מכוון, עלייה דרגתית. שוב, יש פה כמה וכמה נקודות ציון. אמרנו, זה מתחיל בכלל באב. ושבת מבורכים עוד באב. ותחילת אלול ושופר ולדוד השם, ומעריכים יותר בתפילות. טוב, יש שמתחילים סליחות כבר באלול. ופה הסליחות בהחלט תופסות מקום. אבל שוב, הסליחות זה מהשבת שלפני ראש השנה, או שתי שבתות לפני ראש השנה כמו השנה. נקודות ציון בעלייה הדרגתית בחודש אלול. אנחנו נחזור לנקודה שדיברנו מתוך הרשימה הזאת. יש בבעלי המוסר דבר שנקרא עצות. עצות לזכות בימים הנוראים, בדין. עצות לזכות בדין. כן, בממת ראשון זה נראה כמו... טוב, תרשו, אני אגיד קצת אולי ב... זה לא, בסדר, אבל מה אפשר לחשוב? כן, סוג של איזה עורך דין ממולח ש... מסדר כל מיני
קומבינות, איך, תשמע, עומדים, אוטוטו, עומדים למשפט, קודם כל צריך להתכונן כמו מי שעומד, אוטוטו עומד למשפט, מי שעומד למשפט אז הוא מתכונן ועוד איך מתכונן. טוב, אז אם הוא סוחר עורך דין טוב, אז הוא מצליח לתת כל מיני עצות, בסדר, בהשאלה, כן, קומבינות איך לזכות. טוב, אבל ברור זה לא כך, ודאי. כן, מה? או, נכון, נכון. בסדר, נכון. גם, כן, גם משנה ברורה מביא את זה. בסדר, נכון, נכון, אני, אוקיי, אני רוצה, לכן אני רוצה להסביר למה לא. בסדר, אני מקבל, לא... זה לא, כן, אין לפניו לא מסו פנים ולא מכך שוחד, כן, כי לא יישא פנים, זה ודאי לא עובד ככה, כן, אז ודאי, ודאי לא על זה המדובר. אז כן, אז מה כן המשמעות של העצות? מה זה העצות האלה? מה זה העצות? יש עצה אחת גדולה, לעשות תשובה, בסדר, אבל... אוקיי, תגידו, מצווה קלה שבקלות, כן, אז הרב אומר, קלה שבקלות, קשה שבקשות. טוב. אז שוב, חזור, אז מה המשמעות של העצות האלה? מה פשט בעצות האלה? אז אני מבין שזה בחינה של מעט המחזיק את המרובה. או אם תרצו, מעט שהוא פתח פתוח למרובה, שזה זה פותח את הפתח. או בסדר, איך שלא תסתכלו על זה, אבל זה... משמע גם שאם זה ממש לא פתח. משמע? משמע שזה גם אם זה ממש לא פתח, בסדר, אני אמרתי בדרך או. או שזה מעט המחזיק את המרובה, או פתח פתוח למרובה. תראו, מפורסם גם כן בין שאר העצות, אני חושב שזה גם רבי ישראל סלנטר מדבר על זה, קבלות, אדם יקבל קבלות, ערב ראש השנה יקבל קבלות. עכשיו תראו, שוב, גם פה אדם יכול, תפסת מרובה שככלל יש לחוש שתפסת מרובה לא תפסת, כן, ויש קבלות קטנות, כן, שזה בחינה של תפסת מועט תפסת, וזה כן בחינה של פתח פתוח. קרי, זה דבר אחד, אבל גם אם אתה מקבל קבלות קטנות, זה גוף המרומם, זה יעלה מדרגה, ואחרי המדרגה תקבל עוד קבלות קטנות, ואז אתה יכול לקבל קבלות יותר גדולות. זה ודאי בחינה של פתח, פיתחו לי פתח. מה? נכון, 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 נכון. הרי מה מביא זה המקור הוא ירושלמי, כן, שגם מי שלא נזהר, כן, מובא, כדוגמה מובא באמת פת גויים, כן, גם מי שלא נזהר כל השנה, ייזהר בעשרת ימי תשובה. כן, נכון. זאת אומרת, זה חידוש על חידוש, זאת אומרת שהקבלות של רבי ישראל סלנטר מדבר עליהן זה קבלות מכאן ואילך. הקבלה פה לעשרת ימי תשובה, כן, החידוש הוא שלמרות שזה לזמן מוגבל, ואז אומרים איזה משמעות. לכאורה הכלל הוא, בדרך כלל הכלל, שמה שאתה יכול לאורך ימים ושנים, בסדר, מה שלא, אז... יום כן, יום לא, זה... תלוי, תלוי, לפחות בחוץ לארץ יש נוהגים ויש נוהגים. פה בארץ אין צורך בכלל להזדקק לזה, פה בארץ לא... אין צורך להסתמך ליתר של פת גויים, אבל בחוץ לארץ, שזה אותו מסובך, אז פשטות זה נוהגים, יש נוהגים ויש נוהגים. כל זה נלמד מהירושלמי, כמו שמביא הרמ"א. בירושלמי במקור זה בכלל על טומאה. אוכל חולין בתורה. מתורגם בפויסקים לפת גויים.
אוקיי, אתה הולך עוד צדדים, ובסדר, נכון, בסדר. תן לחכם ויחכם, ברור, זה דוגמה, זה לא בדווקא. אני אומר, החידוש פה שכן, שיש צד לקבל קבלה, גם אם זה רק 10 ימים, זה רק 10 ימים. מה עם ההמשך? רגע, אז אנחנו לא... התשובה היא לא, 10 ימים האלה כן, משמעותיים, אז כן, לקבל אפילו 10 ימים, זה החידוש שברמה. טוב, אני רוצה לגוע בקבלה אחת, סליחה, עצה, לא קבלה, עצה, אחת מהעצות, שזה נמצא הרבה בבעלי המוסר, אני שמעתי את זה מ... רב מיכל זירבר בשם רב חיים שמואל לויץ', אבל אני חושב, ראיתי זה בהרבה מקומות, זאת אומרת, אני חושב זה, נדמה לי שזה מפורסם אצל בעלי המוסר, כן, ההדרכה הזאת, כן, ועיקרה בנויה, כן, יש זוהר קדוש פרשת בשלח, על אלישע והשונמית. הזוהר מעריך מאוד, כן, הזוהר פותח ו... נשתדל להתמקד במה שיותר מצומצם לענייננו. רק אני אומר, לפחות דבר אחד, אני אומר, הזוהר בהתחלה אומר, כן, ושם אישה גדולה. כן, אז הזוהר אומר, אישה גדולה, גדולה במעשיה. כמו שאנחנו רואים באמת מצד מידת החסד, כן, חסד, הכנסת אורחים, הזוהר גם אומר, כך אומר הזוהר, יכול להיות שהתפעים השתנו, אבל... שזה לא הכי פשוט ומקובל, אותה הכנסת אורחים של אותה אישה, כן, והיא, כן, הכניסה, כן, את אלישה. טוב, אז אישה גדולה היא גדולה במעשה, זאת אומרת, לא, אני חושב שזה גם פשט, כן, מה שהזוהר אומר זה לא דרש, זה פשט, כן, היינו, וכמו שנראה בעזרת השם מיד בהמשך, בסדר, לגבי עוד משמעות של האישה הגדולה הזאת. טוב, עכשיו אני קורא מהזוהר, כן, ויהי היום ויבוא שמה, ויהי היום, כן, מנו יום הדה, כן, ויהי היום, היום, איזה יום, היום, מה? ראש השנה. כן, ההוא יום, היום אתה ודה ראש השנה הווה, דהתפקדו בי עקרו דאלמה. אז כנראה שיש כמה חיבורים לראש השנה, וגם היום, יום מיוחד, זה לא, היום, היום, ראש השנה. וגם, כן, שבראש השנה, כן, הזוהר אומר, ראש השנה זה יום פקידת עקרות. כן, ראינו בגמרא, כן, שנפקדו האימהות, כן, כן, קוראים בראש השנה, והשם פקד את שרה כאשר אמר, מה? חנה, כן. אז הזוהר אומר גם פה, גם הפקידה שפה זה גם ראש השנה, כן, בשונמית. ובאמת זה מאוד מסתבר, היינו ראש השנה, כן, הוא יום הזיכרון, כן, יום הזיכרון היינו, כן, אתה זוכר, כן, ותפקדו בפקודת ישעה ורחמים, כן, היינו זיכרון, היינו פקידה, כן, יום של פקידה, זה בתוך כך גם פקידת עקרות, זה חלק מהפקידה, חלק, כמובן, שמתפללים, מבקשים. כן, אז באמת הזוהר אומר, דהתפקדו בי עקרות דאלמה, והתפקדן בני אלמה, כן, אז זה גם, זה פקידת עקרות, אז זה בכלל פקידת כל היצורים, בני אלמה. טוב, אז הזוהר אומר, כן, קרא לשונמית, כן, הוא אומר, הצטריך לעין היום עדה בדינא דאלמא, כן, נקודשא בריחו דין ביום עדה לאלמא, כן, הצטריך לעינה, מי הצטריך לעינה? אלישע. אלישע צריך לעיין בדין. אומר הזוהר, ובגין דתפרשנה בלחודי באתר דה, הצטריך לה להסתכל לה ברגיזו דה אלמה. אז
אז איפה אלישע הנביא נמצא בראש השנה? שוב, אז הוא אומר זה ראש השנה. איפה אלישע הנביא נמצא בראש השנה? באיזה מקום? באותה ליאת גג, כך אומר הזוהר. כן, מה? זה לא בדיוק חדר שני, כי אם יש בית כנסת וחדר שני זה חדר פנימי לפני ולפני, שאלה אם איפה הם מסתכלים, אבל בלחודי, זאת אומרת, בחדר השני ראינו שבאלול הוא מתמלא, פה זה בלחודי, לבד, אלישע הנביא, לבד, ראש השנה, לא בקורונה. טוב, ואנחנו נחזור לזה, אנחנו נחזור לזה, כי אני חושב שהזוהר עורך פה השוואה בין מה שהשונמית אומרת לבין אלישע. טוב, על כל פנים, אז כן, אלישע שואל מה לעשות לך, יש לדבר לך למלך או לשר הצבא. כן, אז אני שואל ככה, כן, הזוהר שואל, כן, מה היא צריכה לגבי איתתא דלא נפקת ולא עזלא ולא עלת באיכלא דמלכא? מה הקשר שלה למלך? טוב, לא יודע, אני יודע, כתוב אישה גדולה, לא יודע, יכול להיות שהיה לה איזה... טוב, ככה זוהר שואל. אני הייתי שואל מכיוון אפור, לא מכיוון אפור, כיוון... כאילו, זה מה שאלישה מציע לה איזה פרוטקציה אצל המלך? זה הפשט. נכון, זה הפשט. אבל זה הפשט. מה גם ש... שוב, לפי הזוהר מדובר בראש השנה, והיא היום, פקידת הקרות. כן, אז אומר, אז עונה הזוהר, כן, יום הדעה וגרים, דכל בני אלמה יתבין בדינה, והוא יום היקרי קודש הבריך ומלך, המלך המשפט. כן, אז מה זה? יש לדבר לך אל המלך. כן, מה זה? המלך, כן, זה המלך שבראש השנה. כן, אז אלישע הנביא לא פחות ויותר אומר, בואי, אני אתפלל עלייך, לפני הנביא יביא את בקשתה, תפילתה, לפני הקדוש ברוך הוא, ישיר דרך הנביא. טוב, אני אומר, זה... אני חושב הצעה שאף אחד לא היה מסרב להצעה שכזאת הנביא, כן, כמה אנשים מחטטים רגליהם לקבל ברכה, תפילה מגדול בישראל, פה, כן, מדרגה של נביא, כן, ישירות, בראש השנה, מי לא היה חוטף את זה? אתה צודק, מה זה שר הצבא? אז מסבירים פה ש... יש בחינה של דין לגבי מצוות עשה ומצוות לא תעשה, שזה המלך וזה המלכות שנקראת שר הצבא, לפי שהיא שר על כל צבא מרום, אני קורא מהמתוק מדבש. אז זה בחינה של הנהגות, הכל מההשגחה האלוקית, רק מבחינה של עליונה ותחתונה של השגחה, כן, כך מסבירים בעניין שר הצבא, כן. פה מחכים בין מצוות עשה ללא תעשה, זה מה שהמתוק מדבש מחלק. טוב, אז מה עונה השונמית? לא. במילה אחת, לא. אלה פלואים. כן, ותאמר בתוך עמי אנוכי יושבת. כן, בשעה דדין נטליה באלמה לא התפרש ברנש בלחודוי, כן, שגם אם הוא זכאי, כן, אפילו אינון דזכאין, הוא נתפס בקדמטה. כן, השאלה איך אדם ניגש לדין בראש השנה, אם הוא ביחד או לחוד. אם הוא לחוד, אם הוא לבד, אפילו עם הליווי של הנביא, אין, לכאורה אין יותר מזה עדיין, אבל בעצם הוא ניגש בדינו לבד. ניגש בדינו לבד, כמה שלא יהיה זכאי, הוא נדפס בקדמטה. כן, ועל דה לא יתפרש מאמה לעלם. כן, זה בכל... מה? לא, ראשון, הוא נדפס ראשון, כאילו לחוד. לחוד. כמו... מה? זה
זה, ככה הזוהר אומר, אפילו הזכאי, אפילו שפה גם מדובר עם הנביא, הנביא לוקח אותו יד ביד. אף על פי כן, אבל הוא לבד. לבד, לבד זה מפחיד. ועל דה לא התפרש מאמה לעלם, ובכל זים נרח מדקות שבריחו, האמה כולו כחד. איפה הרחמים? הרחמים של הקדוש ברוך הוא, כן, על העם, כולם כאחד. טוב, אני אומר, והדברים באמת מפליאים. תראו, לכאורה, הייתי אומר באמת בזהירות מרובה, הנביא מציע לה. עכשיו, וזה לא רק שיד, אני חושב, קצת, אני, אמרנו, טוב, מה? בתוך עמי אנוכי יושבת, כן? בתוך עמי אנוכי יושבת, כן? זה ככה, ככה מסביר הזוהר. זה עומק המשמעות של בתוך עמי אנוכי יושבת. שוב, אני אומר, הפשט הפשוט, תראו, שוב, כפשו אותו, מלך ושר צבא, כפשו אותו זה מלך ושר צבא. בתוך עמי אנוכי יושבת, קרי, בסדר, לא צריכה, מסודרת. כן, הוא מצוי, אני אומר את זה קצת חריף, זה הפשט, אבל אני אומר את זה קצת חריף, בסדר, אני אומר, שוב, להבין מה שהזוהר אומר. כן, הוא מציע לה, טוב, אני לא יודע גם, גם בזהירות קשה לומר. סוג של הסתדרות ניקית, היא אומרת, אני מסודרת. זה לכאורה כפשוטו, זה לכאורה פשט. אז אני אומר, אני חוזר ואומר, בגדול, אני אומר, שוב, אמרנו נקודה אחת שמביא הזוהר, אבל בגדול, אני אומר, הזוהר אומר, זה הפשט, זה הפשט. כן, אז הזוהר מסב את הדברים לכיוון אחר לגמרי, לראש השנה, המלך, כבר המלך לא בשדה, כן, המלך כבר בארמון בראש השנה, המלך בדין, מלך המשפט, המלך המשפט. עכשיו, שוב, אני אומר, אלישע מציע לה, והיא אומרת ככה, אני חושב, בנימוס, לא תודה, אבל לכאורה יש פה קצת יותר, וזה מה שרמזנו קודם. אלישע בעצמו התפרשנה בלחודי, והיא אומרת לו, זה מה שהשולמית אומרת לו, לא התפרש ברנש בלחודי, גם עינון זכאין, נתפס בקדמתה. אני אומר, שוב, בזהירות מרובה, אבל לכאורה יש פה סוג של תוכחה לאלישע בעצמו. היא מדבר אחר כך גם על כל השנה, אבל היא אומרת, בפרט בראש השנה, בראש השנה לבד, לא מומלץ. טוב, לכאורה יש פה מחלוקת של הנביא והשונמית. וכבר הקדמנו שהשונמית אומר הזוהר אישה גדולה, גדולה במעשיה, ולא מדובר פה... טוב, יש הכרעה, מחלוקת מעניינת, מחלוקת מעניינת. מה? כן, אתה אומר לכאורה הכרעה כמו הנביא. העובדה שבעלי המוסר כן מקבלים את היסוד הגדול הזה של האישה, כן, בתוך עמי אנוכי יושבת, מזה הם בונים כלל גדול. טוב, אז איך זה הכריעו כמו האישה? תראו, בואו, בסדר, אני... זה דין ביום טוב או דין בהדלקת הנרות של אנשים? בכלל ביום טוב. כן. ודאי, יום התווה, כן. טוב, אני, תראו, מה? ודאי שראש השנה זה יום טוב. תראו, השאגת אריה אומר דבר כזה. יש את הפסוקים בנחמיה, טוב, האמת ש... תראה, לא יודע אם נספיק להגיע, אבל... הפסוקים בנחמיה ודאי, לכאורה, המשמעות שלהם היא... איכלו ממתקים, איכלו משמנים. השאגת אריה אומר ש... לשיטתו, כן, הוא אומר, מה ההתר של מלאכת אוכל נפש ביום טוב? השאגת אריה אומר, זה משום שמחת יום טוב, זה לכאורה כיוון אחר מאשר הרמב"ן.
אומר, טוב, מלאכת אוכל נפש מותרת בראש השנה? ודאי. נו, אז על כורחך שיש שמחת יום טוב, אחרת מלאכת אוכל נפש לא הייתה מותרת. אז כך אומר השאגת אריה. אבל טוב, בסדר, אולי עוד נחזור לזה. טוב, תראו, אני אומר אולי באמת קצת מופרז. נכון, הנה חינמי, לא בוויכוח שבין הנביא לבין האישה. לא, אבל לדורות, לא עם נביא, לא, אולי עם נביא זה אחרת באמת. אבל לא עם נביא, אם נשאלת השאלה, מה עדיף, אז בוודאי, בוודאי שגדולי המוסר ימצאו את מה שהאישה אומרת, כן, מה שהשולמית אומרת, בתוך עמי אנוכי יושבת. כן, אחת העצות מפורסמות בעלי המוסר זה להתקלל. אז כך מספרים שהגדולי, גם רב חיים שמואלביץ' מסופר עליו, הוא לא עלה לתורה, לא ישב, הקפיד להיות, לא להתבלט בשום דבר. הוא בתוך עמי אנוכי ישב את, נראה לי, נדמה לי שזה בשם, על רב חיים שמואלביץ'. אני חושב שזה מסופר על כמה וכמה גדולים. אני גם, רב שלמה פישר, אני חושב שגם פעם שמעתי, הדברים האלה שמעתי אותם מרב מיכל זילבר, כאילו, על רב חיים שמואלביץ'. לא, ראש השנה. ראש השנה. כאילו, על כל פנים, העצה של השונמית, לראש השנה לפחות, לראש השנה. זה לגבי עלייה לתורה כתוב שישתדל האדם. אז זה קצת, זאת אומרת, למרות זאת, הוא קיבל את ההשתדלות הזאת שכתובה, כמו שמוסבר בזוהר. טוב. לא ידאג. אז השתדל זה דווקא ליותר פשוט, היותר זה, אדרבה, השתדל שלא. כן. מה? נראה לי שזה כתוב, כן. לעלות לרמה כדי להגיע לתוך עמים. הגדול שישאר למטה שלו, חוץ מה. כן, טוב. טוב, אז הנקודה הזאת של ההתקללות, אז אני חוזר מה שתיארנו קודם, אני אומר, זה ודאי ודאי נכון מאוד בישיבה, אני אומר, התקללות, אבל כמובן שיש מעגלים שונים, זאת אומרת, מעבר להתקללות בקהילה, ישיבה, תראו, אני אומר, לא צריך לזכור אותו, אני אומר, הישיבה, אני אומר, עוצמות רוחניות של ישיבה, של ביחד, ישיבתי, אני אומר, אין לזה ארוך, כן, אין לזה תחליף. כמובן שבתוך ההתקללות הזאת יש גם כלל ישראל, גם דבר שכמובן צריך לזכור אותו, להשתדל, תפילות. כן, ודאי שגם העניין של כלל ישראל, כן, כמו ששוב, במקור בזוהר זה בכל זימנה רחמה דקות שבריחו העמה כולו כחד, טוב, אולי בהקשר הזה נזכיר משהו שקשור באמת, כן, יש את השופר בפארק, מה באמת הכל כך מיוחד במצוות שופר, למה? טוב, אם שלו חבד נגיד לכם הכל, גם תפילין, לא רק שופר. טוב, אבל בכל זאת הציבור שלנו כן דימץ את השופר, ותפילין ברבון מוגבל. מה? זאת אומרת, זה כמו הקבלות לעשרת ימי תשובה. לא לכל השנה, קבלה לתפילין, מה שאמרנו קודם, טוב? לתקוע שופר, ש... לזכות כמה שיותר יהודים ממצוות שופר. מה? מחלוקת עם... לא, אבל גם אומרים להם, כן. יש...
אבל גם כאלה שלא מחכים. נרי יקפח סיפר על, נדמה לי, השנה שעברה בתל אביב, על אחד הגשרים, מחאת הדגלים השחורים, הוא עם השופר והילדים, והוא שואל את עצמו, כן לשאול, לא לשאול, כן לשאול, לא לשאול. ואז פונים אליו מהדגלים השחורים, הוא אומר, מה? זכות אותם בשופר בראש השנה. טוב, אז מה כל כך מיוחד בשופר? אני אומר לפחות טכנית, אבל זה הרבה יותר עמוק, כן? אבל לפחות מצד הטכני, כן, באמת מצוות שופר לא מצריכה שום מה יישא בקום ועשה. אני אומר, גם הנחת תפילין, זאת אומרת, יכולים להניח על היד, אבל עדיין צריך, צריך פה מה יישא. בשופר צריך לשמוע, לא לסתום את האוזניים. לא, זאת אומרת, אם בענה הבא לו לאדם בעל כורחו, כן, בפסחים, אז למדנו על, בכלל זה גם כל זמר, בסדר, יש ריח, אבל בכלל זה גם כל זמר, כן, גם כל זמר, אז שם מדובר על הנאה של עבירה שבא לו אדם בעל כורחו. פה הייתי אומר קצת אפילו מצווה שבא לו לאדם בעל כורחו, אם הוא רוצה או לא רוצה, הוא שומע, שומע שובר, זה מה שהתורה ציפתה. שוב, יש דיון מפורסם בראשונים, המצווה השמיעה או התקיעה בפשטות אוכרע, טור, משמעות הרמב״ם, הברכה, לשמוע כל שופר, השמיעה. אני אומר, אתה תוקע, הוא שומע, כי יהיה מצווה. בלי לעשות כלום, הוא שומע, כי יהיה מצווה. כן, אבל כמובן שיש עוד בעומק, מעבר למה שאמרנו. תראו, בכלל, התורה, כן, מאירים, כן, יש איזה, בספר הדר המועדים של הרב שנדורפי, כן, הרמב"ן, רבנו בחיי, עומדים על זה שהתורה מאוד מאוד קיצרה וסתמה בעניינו של יום, של ראש השנה. תראו, בעצם אם הגול פנים בתורה, כן, בחומשים, כן, ראש השנה נזכר באמור ופנחס. עכשיו, מכלול הדברים שכתובים, זה הדברים שכתובים בכל ימים טובים. אין שם שום דבר מיוחד לראש השנה. כן, מקרא קודש, מלאכת עבודה, קורבנות. כן, אתה צודק, אתה צודק. מה? השופר הוא גם ברמז, אבל לא, כתוב, מה? טוב, אז הרמב"ן אומר, יש חילוק בין החודשים. זה כן ראש השנה, אז יש השנים והחודשים. החודשים, ראשון הוא לכם ניסן. אז זהו, ראש השנה, כן, הגמרא אומר שהוא ראש השנה, בהחלט. אתה אומר, גם זה לא נזכר שהוא ראש השנה. אוקיי, בסדר, בזה מיד ניגע. לא נזכר שראש השנה. טוב, יש פסוק שכן נזכר, כן, הפסוק בעקב, תמיד עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית שנה. כן, והגמרא לומד את זה ראש השנה. טוב, שוב, אני מסכים, לא שמפורש שם בתורה שא' תשרי הוא ראש השנה, אבל כן, כמו שהגמרא דורשת, כן, הגמרא בראש השנה דורשת, מוזכר שם ראשית שנה, זאת אומרת, מוזכר שם ראש שנה, מוזכר שם ראש שנה, זאת אומרת, תראו, תגידו שזה דרוש, מה שהגמרא דורשת, אני חושב שזה דרוש מכוון או מקפשת, כי שוב, כי עיני השם אלוקיך בא, כן, אגב, שוב, הראש השנה שמדובר שם זה ארץ אשר השם דורש אותה, כן, תמיד עיני השם אלוקיך בא, כן, הארץ, כן, בראש השנה. שוב, אני חושב שזה מכוון לעומק הפשט, מה שהגמרא דורשת, אבל אני חוזר לאמור ופנחס, כן, לא נזכר שם שום דבר מיוחד, לא שם ומהות של החג וטעם של החג, כמו שנמצא בחגים אחרים. הדבר היחיד שייחודי לראש השנה, בפסוקים באמור ופנחס, זה יום תרועה או זיכרון תרועה,
כן, פשטות באמת התרועה. אמרתם שופר, כן, נכון, לא מפורש לידי השופר, כתוב תרועה. כתוב תרועה. הרמב"ן לומד מזיכרון תרועה, שבזיכרון בעצם התורה רומזת גם כן לדין. זיכרון זה הדין, כך אומר הרמב"ן. טוב, אבל לכאורה, גם אני חושב שהרמב"ן, זה, נראה לי זה קצת על דרך הרמז. שוב, הפשט הפשוט, תרועה נזכר, זיכרון, טוב, אבל מה שכן נזכרנו, סתור, אז יש את הזיכרון של הרמב"ן, אבל גם יש, תמיד אני אשם מכוח הבא מראשית שנה עד אחרית שנה, מראש השנה נדון מה יהיה בסופה, אז זה כבר פסוק מפורש בתורה, שכן לפחות רומז לדין, הפסוק רומז לדין, טוב. אוקיי, אני, בסדר, אני, כן, כן, בסדר, אני, תראו, שוב, שראש השנה שם זה א' תשרי, זה ודאי לא כתוב, שזה מתחבר לפרשת המועדות, זה לא כתוב, אבל, טוב, אוקיי. הגמרא גם לומדת את זה מתהילים, אין ספק שבתהילים זה ודאי מפורש יותר, כן, תיקו בחודש שופר, בכסל יום חגינו, כן, הרי אלוהים עוזנו, הרי לו לא יעקב, הרי הוא, כן, אז ככה שמפרש, הרי הוא בראש השנה. תרועה, הנה תרועה, הנה תרועה בראש השנה, הרי הוא. טוב, תרועה כתובה כמובן גם, אבל הנה, פה זה ראש השנה, הרי הוא, זה אותה תרועה שבראש השנה שכתובה מפורש בתורה. טוב, מה המשך? זהו זמרת נוטוב, כינור נעים נמנבל, איפה זה? מה? במקדש, גם בראש השנה. טוב, למרות שלא כתוב פה דווקא מקדש. תיקו בחודש שופר, וזה ודאי, עד זה הגמרא דורשת על ראש השנה. מה? כן, בכסל יום חגינו, ככל ישראל משפט לאלוהי יעקב, אז פה כתוב גם משפט, הדין, זה גם הגמרא בראש השנה לומדת. פה כתוב תיקו בחודש שופר, תיקו שופר, וזה יום תרועה. טוב, מה זה בכסל יום חגינו? כן, אז אומרת הגמרא, איזהו, מה? כן, לא רק שאנחנו מתכסה בו, זה ראש השנה. כן, יש לפחות ארבעה פירושים ברש"י ותוספות לגבי החודש מתכסה, מה זה החודש, מה זה מתכסה. הפשט הפשוט גם רש"י מפרש פה, שזה לשון מתכסה, זה לשון מועד. כן, כסה בתורה זה לשון מועד. גם רבנו תם, רבנו תם בתוספות, גם כן החודש מתכסה, קרי, איזהו יום, איזהו חג, שהחודש, איזהו מועד שהחודש, זה ראש השנה, שזה ראש חודש, שראש חודש מזדמן בו. כך מפרש רבנו תם. אבל גם רש"י וגם שאר הראשים בתוספות, מפרשים מתכסה לשון כיסוי. טוב, מה מתכסה? הלבנה מתכסה? כן, תוספות שואלים, לא כתוב לבנה, כתוב החודש. נכון, רש"י מסביר שהלבנה מתכסה. בכסר, רש"י דורש בגמרא לשון כיסוי, התכסות, כיסוי. כן, ורש"י דורש את זה הלבנה, תוספות מקשים, תוספות מפרשים ראש חודש. שוב, אם זה בפסוקים או בתפילה, כן, אז יש המחלוקת בתוספות, מזכירים, לא מזכירים בתפילה ראש חודש, חטאת ראש חודש. מה? או, נכון. בראשונים, באמת, חזור לרבנו בחיי, כן, אני אומר כמה שהפסוקים מגלים, וגם מגלים זה בהדרגה, כן, מהתורה לכתובים. עכשיו, תראו, בנחמיה יש אריכות דברים על ראש השנה, אני אומר, זה מעניין גם לשבת על נחמיה, כן, ראש השנה בנחמיה. טוב, אני, רק בקיצור, לא נספיק, אבל תראו, כתוב, ויביא עזרא הכהן את התורה לפני הקהל, מאיש ועד אישה וכל מבין,
ויקרבו לפני הרחוב הראשון לפני שער המים מן האור עד מחצית היום. מאיש עד אישה וכל מבין, כן, אנשים, נשים, מבינים, יש פה חלוקה מעניינת, אנשים, נשים ומבינים. מה? בהמשך לכאורה נראה שזה הלוויים, ככה נראה, הלוויים מבינים את העם. על כל פנים, מן האור, לכאורה, כל קריאת התורה, מן האור עד מחצית היום, זה בליץ, יום עיון, לא יודע, יום עיון, יום מוסר, יום דרוש, יום ויקרא. מן האור, כן. כן, קריאת התורה. קריאת התורה. מה? מה? בסדר, לא יודע. לא, אני צריך לזכור. זה פה ראש השנה. זה ראש השנה. זאת אומרת, זה האופי של ראש השנה פה בנחמיה. אני צריך להבין אותו. טוב, יש אחר כך ההמשך, דברים מפורסמים, אב הם התעצבו, התאבלו, כן, ונחמיה... כן, היום קדוש, אכלו משמנים, שתו ממתקים. כן, אל תעצבו כי חדוות השם עם מעוזכם, זה גם דבר שצריך... אל תעצבו, למה? כי חדוות השם עם מעוזכם, מה זאת אומרת חדוות השם עם מעוזכם, מה הפשט? אז מה זה חדוות השם עם מעוזכם? זאת אומרת, אתם חוששים? אתם חרדים? אם תהיה לכם חדוות השם, זה מעוזכם, זה המבטח שלכם, זה מכוח חדוות השם. טוב. של עם ישראל בהשם או של השם בעם ישראל? לא, לכאורה זה מוסב על מה שהוא אומר, שאל תעצבו, אלא... הם, כן, לעם, מה? חדווה זה ביטוי של שמחה. תראו בהמשך, והלכו כל העם לאכול ולשתות, שלח מנות ולעשות שמחה גדולה. שמחה גדולה. אז זה מדובר על ראש השנה. מדובר על ראש השנה, שמחה גדולה, לא... חדווה זה עוד... טוב, אבל אני חוזר ל... תראו, אין ספק, יש פה איזשהו מהלך מהחומשים... אל תהילים, אל נחמיה, אבל אני חוזר לתהילים, אני מסכים גם עם מה שנאמר, זאת אומרת, גם הפסוקים בתהילים שלכאורה מרחיבים בעניינו של יום ומפרשים, כמו שהגמרא מביאה את זה כפירוש למה שהתורה העלימה והסתירה, עדיין יש בכסל יום חגינו, עדיין יש דברים שבכיסוי, אומר רבנו בחיי שככל שהדברים הם יותר נעלמים ופנימיים אז הם יותר נסתרים, היינו מובן, כן, אז זה יותר בהסתר, פחות גלוי, זה יותר עמוק, יותר פנימי, יותר נעלם, יותר נסתר, הכתוב יותר מסתיר. טוב, אני אומר, חזור ל העומק והפנימיות של ראש השנה, ושוב, אני מחבר את זה, אני מחבר את זה מצוות היום, שמצוות היום זה השופר, יום תרועה, וזה ודאי, וזה מוסכם, וזה גם מפורש, זה הדבר בעצם, פשוט היחיד שמפורש, מה? מצוות היום בשופר, כן. אני אומר, באמת יותר מזה, הברבנל, מסביר יום תרועה, אמרנו, זאת אומרת, יש אומרים שגם השם של הראש השנה לא נזכר, השם, שוב, אני אומר, שאר המועדים כן נקבו בשמות, יש שם שלכאורה מהות, כן, חג הסוכות, ברור, חג המצות, ברור, יום הכיפורים, ברור. ראש השנה לא נזכר גם בשמו,
אבל הברבנל כן מפרש יום תרועה, זה השם, כן, מה השם של ראש השנה? יום תרועה. היינו שזה המהות, כן, זאת אומרת, זה לא רק מצוות היום, זה גם המהות של היום. תראו, מספרים על הבריסקרוב ש... הרב מבריסק, הגריז, ש... כן, הוא החמיר שיטות לצאת ידי חובה, מצוות עשה, דאורייתא, אחת בשנה, אמרתם, פעם בשנה, נכון? אז לא נחה דעתו עד ש... כן, כמובן, חוץ מהתפילות והתקיעות שבה... שופר שבתקיעות ומהקולות, ועוד שזה היה... כל תוקעי השופר היו עוברים לפניו כבני מרון ותוקעים עד... עד... עד מוצאי החג, עד השקיעה, ש... השקיעה השנייה. זה לא סתם, זה לצאת ידי חובה. זה לא... הוא לא... הוא ספק אם יצא ידי חובה. זה כל זה כדי לצאת ידי חובה. כדי שהוא יהיה בטוח שה... הרב מבריסק יהיה בטוח שיצא ידי חובה. לא, בסדר, זה לא מידת כל אדם, זה הבריסק הרוב, מה? זה מה שאתה אומר, הוא סבר אחרת. יום תרועה, לא, יום תרועה, כאילו, כל היום כולו בתרועה. תראו, אמרנו שוב, בשופר, מצוות שופר, ההכרעה שזה השמיעה, זה לא ה... לא התקיעה, השמיעה, כן, זה שב ואל תעשה. מבחינת מה יעשה, אין פה מה יעשה. אבל מבחינת, שוב, וכל זה מתחבר, כן, המהר"ל אומר ששופרות זה בינה, כן, כן, מלכויות זיכרונות שופרות, כן, כתר חוכמה בינה. שופרות זה בינה. כן, השופר הוא מהבינה, עולם החירות, עולם התשובה, זה השופר. תשובה, תשובת האדם, תשובת העולם, חזור לאדם ראשון לפני החטא, כל התיקון צריך לעשות, השמיעה. אומר, כל שופר, כן, זה לא רק, לא רק השופר שאנחנו תוקעים, זה גם השופר. אומר, גם הקדוש ברוך הוא מאזין תרועת עמו ישראל ברחמים. על בינה מסוימת, גם אנחנו שומעים את אותו שופר, גם אנחנו מקשיבים. עוצרים, שומעים, מפנימים. שוב, אני, בעצם מה המצווה אומרת? זה לא בקום ועשה, אלא לא תחסום, זה בעצם לא תחסום, אני אומר, תיתן, תקשיב, אני אומר שזה, תן לזה להיכנס לפני ולפנים, לחדור למקומות היותר עמוקים. אבל בעצם יש גם, וגם זה מוזכר, כן, תקע בשופר גדול לחירותינו, והוא תקע בשופר גדול, ובא עובדים בארץ השוב הנידחים בארץ מצרים. יש גם שופר כבכל של הקודש ברוך הוא, זה גם חלק מהשופר, שופר גדול לחירותינו, זה גם, גם זה שופר, גם את זה צריך לשמוע, גם זה כלול בשופר, שופר של ראש השנה, שופר שלנו, שופר של הקודש ברוך הוא, את כל זה צריך לשמוע, כל זה... צריך להתבונן, כל זה צריך להפנים, כל זה עבודת היום, כל זה העומק עומקים שזה נסתר והתורה כל כך הסתירה והעלימה, כי זה באמת, יש פה נקודות עומק, הבחינה הזו שזה אחת בשנה. טוב, יהיה רצון שנזכה לשמוע כל שופר ולתקן, להתקלל.